מה פתאום? לא הייתי קורא לזה אלים. פשוט לא, לא לאלימות. אז איך היית קורא לזה? לא יודע. תראי, היה לי שבוע עזבתי. אני מזל בתולה, והריח שלי בדיוק במזל הקרב. האסטרונומיה שלך לא מעניינת אותי. תגיד לי, יוקי, היית מעורב פעם במעשה פלילי? מה? יצאת פעם פשע? פעם? עשיתי פיפי בבריכה. זה פיפי? תגיד לי, דוגרי! תקפת פעם את גברת זלצמן? תקפתי? את סופיה? זה פשוט מגוחך. אבל אפשרי באילת יצרים? דבר אחד, שיהיה לך ברור, שרלוק. בחיים לא הייתי נוגע בה, בחיים. אתה בטוח? בטוח לגמרי. אוקיי. מה ידוע לך על היחסים בין אליזה בדש וסופיה זלצמן? יחסים מסוכנים. מה? עזבי, את לא תביני את זה. רגע אחד. אתה רוצה להגיד לי שהיו ביניהם יחסים אינטימיים? של ליזה? אליזה? תשאלי את ליזה. אבל אני שואלת אותך. אלו יחסים פרטיים בין ליזה וסופיה, וליזה מסוגלת לשמור על הפרטיות שלה. יכול לתת דוגמה? למשל, לא היה לי מושג עליה ועל הבחורה ההיא. מי, אלין פאפו? שיהיה אלין פאפו, בטח לא ידעתי מה שמה. חשבתי סתם בחורה שבאה למספרה. רגע, רגע אחד. זו מוכרחה להיות היא, זו חייבת להיות היא. למה? כי יש לה מין עיניים גדולות כאלה. באמת, יש לה. אני יכול לחתום לך שסופיה הביא אותה לזה. לידיעתך אמר לוי, סופיה זלצמן נתקרה בצווארה באמצעות זוג מספריים. אני לא מאמין. זו עובדה. סופיה נדקרה בצווארה במספריים, בדיוק כמו המספריים שלך כאן. אז אני לא החשוד. איך הגעת למסקנה הזאת? פשוט מאוד, אם הייתי רוצה לרצוח אותה, לא הייתי משתמש במספריים, זה היה מכשיר אותי מיד. אז במה כן היית משתמש? סכין? אקדח אולי? נותן לה הגה ביד? וויקנד בשטחים? אבל לא מספריים, בחיים לא, זה הורס את המספריים. מי שרצח אותה, רצה מאוד להחשיד אותי. ובגלל זה, השאיר את זה במספריים. תתם! אני יכול ללכת עכשיו, סיפרתי לך כל מה שאני יודע. טוב, בסדר, תלך, אבל תישאר קרוב, כן, אני עשויה להזדקק לך מאוחר יותר. מה הבעיה, אם תצטרכי אותי, פשוט תשרקי. אה, את לא הולכת שורקים? אוקיי, עושים ככה עם הספר. יוקי, תיכנס לארון! כן, כן, פיקו פיקו זה כמה כמעט עצתים, והכל ממש נראה. שונת! אבל היי! בואי לכאן, בבקשה. מה קורה שם? אקרמן יורה צרורות. בהתחלה האשימה את המשטרה באלימות, ועכשיו היא מתחילה לעמותה נגד תקשורת עוינת. ומה עם אליזה ופאפו? כל אחד תרם שקל. אני שואלת אם מדברות אחת עם השנייה. אי אפשר לשמוע כלום, אקרמן לא מפסיקה לרגע כל הזמן. בלה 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 בלה. פקה פקה. לא, רק בלה בלה בלה. שלחי הנה את גברת פאפו. אלי פאפו! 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 אני מחמש מצבית, יתני לה תחתית המחמאה. אלין פאפו! כבודו בעצמה, בר זוהר. בר זוהר. שיהיה. תגידי, אלין, את מוכנה לומר לי בשביל מה באתם היום? הייתי אומרת שבאתי להסתבר. מה את היית אומרת? הייתי אומרת שאת מתחמקת מהשאלה. הכרת את סופיה זלצמן? היה לנו קשר עסקי. זה נכון שהיום אחר הצהריים הייתה לך פגישה איתה? כן, זה נכון. שהיום אחר הצהריים הייתה לי פגישה איתה. רק הרגע אמרת שבאת נא להסתפר. רציתי להסתפר לפני הפגישה. מותר לשאול מה הייתה מטרת הפגישה? מותר לך. אז מה הייתה מטרת הפגישה? רצתה למכור משהו. למכור? מה רצתה למכור? את הפסנתר שלה. את הפסנתר שלה! זה לא נראה לך קצת מוזר? לא. באמת. פסנתרנית שרוצה לחדש קריירה, מוכרת את הפסנתר שלה. לחדש קריירה? איפה את יודעת את כל זה? כמו שאני יודעת, גברת פאפו, שלך יש תיק במשטרה. קבלת רכוש גנוב, צ'קים בלי כיסוי, מכירת דירות עם נוף לים, בירושלים. את עובדת מהר, אה? בסך הכל שוטרת, לא פחות ולא יותר. אין פחות. אז איך אליזה נכנסת לתמונה? מי אמר שהיא בכלל בתמונה? בינינו, קיוויתי שליזה הצליח להשפיע על סופיה, למכור את הפסנתר במחיר שאני הצעתי לה. אז מה שאת בעצם אומרת זה שליזה יודעת להשתמש בלשון שלה. ליזה, ועודך, אל תראי אותה ככה, היא פתחית מאוד. תגידי, ידעת שגברת זלצמן פחדה ממך? פחדה ממני? חשבה שאיימת עליה בסחיטה. סחיטה, אוקיי. תעזבי אותי מה שחשבה, הייתה פסיכית לגמרי, לא נורמלית.
טוב, תראי, אולי לא רצית את הכסף של סופיה זלצמן. אולי רצית את הכסף של עליזה ברדה, של ליזה באוברדרפט. כבר לא! מה זאת אומרת? נו, באמת, פאפו. את יודעת טוב מאוד שליזה היא היורשת היחידה בצוואה של סופיה זלצמן. לא יודעת אם איפה שאני אדע את כל זה. ככה שעכשיו מצבה הכלכלית בכלל לא רע. מותר לי לשאול לאיפה את יודעת את כל זה? מותר לך. אז מאיפה את יודעת את כל זה? סופיה זלצמן קבעה למחר בבוקר פגישה עם העורך דין שלה. אז צלצלתי לכהן נבי ישראל ושות, ודיברתי אישית עם שות. הוא סיפר לי שסופיה הייתה מאוד מעוניינת לשנות את הצוואה שלה. אז מה זה קשור אליי? אז אולי את יודעת מה הכוונות שלה. נכון. אז אני מחכה פה עוד שמגיעים שני שוטרים בתחפושת. רצה להם על המדרגות, תוקעת לזוג מספריים בגרון, ואני וליזה נלמות לנו לתוך השמש ששוקעת, לתוך קדילק לבנה. נו בחייך, אספקה, תצטרך למציא משהו הרבה יותר טוב. אולי, בכל הזמן אני איתך עוד לא סיימתי. אני חושב שסיימת, אבל הכל! ניסית שמאס, גרמתי לאיש להיחנק. ז'נט! אני אגיד! שכין את עליזה בדש. גברת בדש! גברת בדש! תחשב בעובדה שרק כרגע גילית גופה מגועלת בדם, את די רגועה. תשמעי, אם יש לך שאלות אמיתיות לשאול אותי, אז תשאלי. בסדר, בסדר. מה היו טיב היחסים שלך עם המנוחה? היינו חברות, חברות קרובות. זה הכל? יאללה, יופי כבר פתח את הפה הגדול שלו עליי ועל סופיה, נכון? שלא תאמין לו לאף מילה, הוא משקר כל הזמן. מתי הכרת את סופיה זלצמן? לפני... שהתחלתי לעבוד פה לפני שנה וחצי בערך. ומה עשית לפני זה? לפני שעבדתי פה? הייתי בשבק. את היית בשבק? כן, בשבק. שולה בוטיק קלות. מיד כשהתחלת לעבוד כאן נהיית חברה קרובה של סופיה? לא תכף. בהתחלה הייתה משונה כזו. אף פעם לא יכולת לדעת איפה אתה עומד איתה. אבל היא חיבבה אותך, לא? כן, דווקא. נתנה לי יחס יפה. מתי קראת את אלין פאפו? אלין? לפני 3-4 חודשים. איפה הכרת אותה? אצל סופיה. איזה פסנתר היה לה סופיה זלצמן? שחור, קלידים לבנים ו3 רגליים. את יודעת אולי מה שם היצרן? כן, יודעת. מה שם היצרן? מיצובישי. אולי ימאה? מה? כן, ימאה. זכרתי משהו יפני. כמה הוא שווה? מאיפה לי לדעת? ואתה של אלינה דווקא די מומחית בנושא. מה זה? היא סיפרה לי שעזרת לסופיה למכור את הפסנתר שלה. בחיים סופיה לא הייתה מוכרת את הפסנתר שלה. היא אמרה את זה רק בשביל שאלין תבוא לבקר אותה. למי רצתה שאלין תבוא לבקר אותה? זקנה, לבד, את מבינה? אבא כשהיא עלתה לשם, הייתה מראה לקטעי תמונות, עיתונים, מדברת נוסטלגיה. ובכל פעם שהן נפגשו, את כמובן היית נוכחת. חושבת שכן. אז תגידי אליטה, היית רוצה אולי לפתוח מספרה משלך? אבל אין לי כסף למספרה. אז אולי בגלל זה רצית סופיה תמות. מה זה? היית יכולה להיפטר מיוקי ולפתוח עסק משלך? אין לי מושג על מה את מדברת. הרי היית ממש את היחידה בצוואה שלה. אפילו לא ידעתי שהיית לצוואה. היא עמדה להורש לך את כל כספה. היינו חברות זה הכל. אני חייבת לציין שבתור אחת שאיבדה חברה, את לא נראית לי נסערת. בינתיים זה הכל. מפוטרת, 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 מפוטרת. שנית? היי, לא רק. שלחינה את גברת אקרמן. ברוך השם. גברת אקרמן, בבקשה. סוף סוף את מתפנה אליי. אני שומרת את הקצפת לכינוח. כל העניין הזה מאוד רגע. באמת רגע. ואני ממש חייבת לזוז. גברת, מוצא כאן היום רצח. אני יודעת, זה ממש פשע. אולי נוכל לשוחח על זה בזמן יותר מתאים? דינה אולי? גברתי, אני אשתדל לקצר ככל האפשר. אבל אני אפילו לא הכרתי את הסופיה המסכנה הזאת, קו סמר. לא, פה קוד. אתה מומחית. בעלי, הכירו אותה? כמובן, כולם הכירים אותה. אבל הוא לא הכיר אותה ממש. אני יכולה להתקשר אליו ולקבל אישור? כן. רק שהשבוע...
הוא בניו יורק. אה, בניו יורק, באיזה מלון? אני מתארת לעצמי שבאסטור. אה, באסטור. גברת, המלון הזה נשרף לפני 10 שנים. אני לא בטוחה שהוא יודע את זה. אם כן, את לא בטוחה איפה הוא מתאכסן. לא, לא דיברתי איתו כמה ימים. נשמע לי מוזר, את יודעת, כי קודם כשהוא טלפן אליי למספרה, סירב לענות. נכון. אני שונאת שעוקבים אחריי. אז איך הוא יודע שאת כאן? מה, את מדברת לו בכל פעם שאת הולכת לספר? בהחלט לא. אז איך הוא יודע שאת כאן? אני מתארת לעצמי שהוא ודאי. טלפן קודם הביתה. מאוריציו ודאי אמר לו שאני כאן. מי זה מאוריציו? הפיליפיני שלי. סליחה ששאלתי. אני מוכנה לגלות לי למה זה כל כך חשוב. את מתכוונת לגרור אותי באזיקים למעצר על סירוב לענות לשיחת טלפון מבעלי? גברת אקרמן, שבי בבקשה. ז'נט, תוציא את כולם מהארון. בבקשה, יכולה לצאת מהארון. לי תוציא מעלי ריצי. יוקי, תצא מהארון. תצא מהארון. כבר יצאתי. גבירותיי ורבותיי, זה הרגע שבו אתם נכנסים לתמונה. כולכם הייתם עדים למה שהתרחש כאן. עכשיו אני צריכה את עזרתכם בפענוח מציאת הרוצח. אני רוצה לעשות איזה משהו, כן? אני רוצה לבקש מצופה אחד בלבד, צופה מהימן, שעקב אחרי כל פרט ופרט בהצגה, ויכול להצביע לי על החשוד המרכזי ברצח סופיה זלצמן. אני רוצה! רגע, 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 הפקד, רגע. אני מכיר אותו. פשוט לא זיהיתי אותו עם בגדים. מה שמך, אדוני? סליחה. מה שמך? תומר. תומר, שלום תומר. אתה חושב שאתה מסוגל להצביע לי על החשוד המרכזי? קצת קשה לי. אוקיי, אוקיי, בוא נראה. תראה, הרוצח שלנו יכול להיות מר יוקי לוי. האם אתה רוצה לחשב? שהרוצח הוא יוקי לוי? לא הייתי רוצה לדפוק אותו, נגיד שלא. אז אולי בעצם הרוצחת שלנו היא גברת אקרמן? מפתה, אבל אני חושב שלא. אז אולי בעצם הרוצחת היא אלין פאפו? שהחשודה המרכזית שלנו ברצח סופיה זלצמן היא עליזה בדש. תודה רבה לך, אדוני. מכאן אני לא פעם נדקרה לפני שהספיקה לשנות את הצוואה שלה. אמרתי לך, אפילו לא ידעתי שהייתה לה צוואה. היו לך סיבות טובות להסתיר פרטים מסוימים ביחסים שלך. היינו חברות, את לא קולטת את זה! תני לה להצביע אותך, את לא חייבת לענות על השאלות האלה. ולזה את קוראת ראיות? כן, בהחלט. יש לי מספיק ראיות כתב אישום נגדך, עליזה בדש. כתב אישום נגדי? תראי, יש לי את העניין הזה עם דם, בשנייה שאני רואה טיפת דם אחת, אני נהיית חולה. ייתכן, אבל העובדות... אין לך שום עובדות. אני הבן אדם האחרון בעולם שהיה פוגע בסופיה. והצוואה הזאת, כבר אמרתי לך שלא היה לי בכלל מושג שאני בפנים.
עכשיו, אחרי כל זה, לא הייתי לוקחת גרוש מהכסף שלה. את מוכנה לוותר על כל הכסף הזה? בטח. ז'נתן חושבת שאדם חף מפשע לא עושה דבר כזה? היינו חברות, באמת חיבבתי אותה. כן, אנחנו יודעים שחיבבתי אותה. אוי, באמת. אני יודעת מה את חושבת. אישה לא יכולה להיות אישה, חברה של אישה אחרת, בלי שהמשטרה תעשה מזה עניין. תראי, צריכה להביא את הראש המשיך מסופיה זאת. מפורסמת, אהבה כוח. אבל איך זה כאלה שהיא בידיים שלה? נענה להם את החיים. תראו אותה, היא בקושי הכירה אותה. שקט! תגלך כמוך, איך לא יכול בוקר? אבל ליזה, ליזה הייתה יותר קשוחה מיוקי. אז החלטת להשיב מלחמה, נכון? אוי, באמת. אצלך זה נשמע הרבה יותר גרוע ממה שזה היה. סופיה אהבה לנהל לכולם את החיים, כי לא היה לה משהו יותר טוב לעשות. תמיד נתנדה לי. איפה אני? מה אני עושה? מי החברים שלי? שיגרתי. אולי כאבנו כמה פעמים, אבל את לא קמה ורוצחת מישהו. בעצם הוא עשה את זה. אני? לא. תאמיני לי, ליזה. את בצרה זולם. עכשיו, אני חייבת לדעת בדיוק מה קרה כשעלית לדירה של סופיה. לא זוכרת. אז כדאי שתתחילי לזכר. נלך צעד, צעד. עלית למעלה, נכון? ראית מישהו? לא. שמעת משהו? לא. אבל נכנסת לדירה שלה. אני חושבת. איך נכנסת? לא זוכרת. היה לך מפתח? לא. אז איך נכנסת? הדלת הייתה פתוחה. אוקיי, מה עשית אחרי זה? אז קראתי לה. סופיה, זאת ליזה, את בסדר? נו. ואז שמעתי מין רעש נורא כזה. כמו גניחה ושקט. אז פתחתי את הדלת ונכנסתי. הסתכלתי במטבח, היא לא הייתה שם. אז הסתכלתי בסלון, ושם היא שכבה על השטיח בתוך ים של דם. אוקיי, מה קרה אחרי זה? צעדים. שמעתי צעדים מאחורי המדרגות. כנראה שזה הייתי אני. כנראה שלא. אז סגרתי את הדלת מאחוריי, והצעדים נעלמו. אלוהים, עכשיו אני קולטת. היא רצתה שאני אכנס פנימה. היא רצתה שאני אמצא אותה שוכבת שם. היא רצתה שכולם יחשבו שאני הרגתי אותה. את עשית את זה, נכון, ליזה? לא, לא. אני לא הייתי מסוגלת לעשות דבר כזה. תראי, זה באמת יכול להיות. מה את כל כך לאותה לבלבל את הרב פקד? אל תדאג, אני לא מתבלבלת כל כך בקלות. זה ברור לגמרי, היא עשתה את זה. והיא חייבת לשמוע את זה מהדבר הזה? כן, את חייבת. שבי פאפו! שבי פאפו. שב יוחי! שב יוחי! נמאסתם עליי בדרנים, הגעתם יד אליו. אני הולך עכשיו למעלה, לטלפל מהדירה של יוקי למטה. כשאחזור, תהיו חופשיים ללכת. יופי, עם הסתייגות אחת. איזה הסתייגות? אני עומדת לעשור אחד מכם. באשמת רצח סופיה זלצמן. ג'נט! שמרי על הדלת הקדמית. מבחוץ! אוי ויי. זה לא מוצא חן בעיניי. זה ממש לא מוצא חן בעיניי. מה זה צריך לקרות לי? זה קורה לכולנו. אני יודעת עלים, רק שלי יש מה להפסיד. אני רוצה את בעלי. עכשיו היא רוצה את בעלה. יש לך ידידים מקסימים, ליזה. מה את אומרת? אני אומרת שיש לך ידידים מקסימים, ליזה. מה זה אמור להביא, גברתי? תעזבי.